I'm an energy doctor. I use my body energy to give my patient. לי קוראים אור גלעדי, אני בן 23 מקריית אונו. אני מטופל עדיין לסירוגין אצל דוקטור לו. גיל 19 הייתי עדיין בצבא. הסיבה שאני הגעתי לדוקטור לו היא פיברומיאלגיה, כמו שאמרתי, CFS, שזה תסמונת שישות כרונית, והיו לי עוד כל מיני דברים מגניבים בבטן, אני יודע, אם זה תסמונת מעי רגיז או כל מיני... הייתי במצב בעצם של שבר כלי, ממש ככה. פגשתי יום אחד ממש במקרה סטודנט לרפואה סינית שיצא לנו לדבר ואיכשהו היא זרקה את השם דוקטור לו לאוויר. התקשרתי פה לטלפון הביתי. ענה לי דוקטור לו שאני בקושי הבנתי מה שהוא אמר. שתביני, אני עכשיו מגיע סקפטי ביותר לפגישה עם רופא, מטפל, אני לא יודע מה זה, אחרי אין סוף טיפולים, אין סוף מה שאת לא רוצה. קבלתי פה באווירה ממש חמה. ירדתי פה למרתף, הוא אמר לי טיפול ראשון, אני זוכר, הכאבים שלי היו ממש בגב, בצוואר, אבל טיפול ראשון היה טיפולים ראשוניים. שכבתי על הגב וככה דיקרו אותי. אני חושב שבשבועות הראשונים לא הרגשתי כל כך, אבל הייתה לי אמונה, לא יודע למה, לא הרגשתי בום, הבדל. הייתה לי אמונה שיש פה מישהו שהוא כן מבין. דוקטור לו, עם השילוב של תמי, שתמי כן מלווה אותך פה, היא כן, לי באופן אישי עזרה לי בפן התזונתי. אם זה תפריט תזונתי מבחינת כל דבר קטן, מה לאכול ומה לא. אני חושב שהיום המחלה היא פרט מאוד שולי, ובלי כל העניין הזה כאן, אני לא ראיתי את זה קורה. בלי כל הטיפולים שעברתי כאן ספציפית. אחרי כל מה שעברתי ואחרי כל האנשים שראיתי, כן היה פה משהו שונה. כן פה משהו שאתה מרגיש שיש פה ניסיון רב. אתה מרגיש שיש בו... יש רצון לעזור. זה מדהים. זה כיף, זה מחזק, ובמקרה שלי זה, וואלה, הייתי מגדיר את זה משנה לגמרי. זהו, הייתי אומר, אני בטוח שהם יודעים שאני מודה להם, אבל אני אגיד את זה עוד פעם, שאני מאוד מאוד מודה למקום הזה. אני לא אשכח את המקום הזה. זהו.